בייב, הבאת את הקישוטים לאוטו, למאחור, לקשור למדרגה. לאמריקאים יש פחיות ולנו יש סט של נוזלים. עשרות שקיות אינפוזיה יעטרו בעוד יומיים את רכב החתן קלה של יוסף ושירה בדרך לחופה שלהם בבית הכנסת הסמוך לביתם. הרכב אגב הוא ניידת אמבולנס, המקום שבו הכירו. החלטת לקחת את זה לפן המצחיק, אתה יודע, לשמח אנשים שבחוץ. הרבה אנשים לא ראו חתונות ואירועים כבר הרבה זמן. ככה זה כשתאריך החתונה נקבע הרבה זמן מראש, עוד לפני שידענו בכלל מה זה קורונה. אבל תוכניות לחוד ומעשים לחוד, ושירה וספי לא מבטרים על התאריך הנחשף ומאלתרים. שינינו את הכתובת, עם הדבקה. אמרנו, נעשה פה חתונה מצומצמת, תחת לבניין. חברה של המשפחה היא תופרת, היא תפרה לנו את החופה ומארגנת לנו אותה. זה שמלה שתרמו לי. מישהי שאמרה שישב אצלה 8 שנים במחסן. אין לי דרך להודות כאילו לאנשים שבזכותם היום זה יתקיים, מה שנקרא. הבן זוג נגיד לא ראה את השמלה עדיין. ממי, אז תיקח את זה לשם. אוקיי. לחתונה של שי וליאת היו אמורים להגיע מחר 500 אורחים עם אופציה לעוד כמה עשרות, אבל בצל ההגבלות הם יערכו בחצר בית הוריו של שי, מספר מצומצם הרבה יותר. אנחנו עומדים על 25 אורחים, אנחנו לא הלכנו לקיצון של ה-50. האמת שזה שינוי קיצוני לעומת מה שתכננו, וזה כאילו היה בשלבים. רק התחילה הקורונה במרץ, אז אמרנו, עד מאי כבר בטוח הכל יהיה בסדר. ככל שזה יתקרב, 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 התחלנו להאמין שזה באמת אמיתי, וזה באמת אנחנו הולכים להיות מושפעים מזה. כאן יהיו השולחנות של האורחים, לאורך הגדר בעצם, כאן אנחנו נשים את האוכל. השביל בכניסה לבית מוביל לחופה שאותה בנו בעזרת בני המשפחה. כולם נרתמו למשימה. אתמול הקמנו את החופה והתחלנו להתקשט פה עם לדים ומנורות, ואתמול עשינו פעם ראשונה בעצם תצוגה של איך זה הולך להיראות, וזה נראה מדהים, כמו גן אירועים לכל דבר. זה יהיה המסלול שלי, כמו שחלמתי, אף אחד לא עוצר בעדים. לחיים! כשברקת חגיגה מסיבת רווקות שבועיים לפני החתונה שלה, אי שם במארס, היא לא חשבה לרגע שהחתונה תידחה בגלל קורונה פעמיים. כל מה שדמיינו על השנייה הזו שאנחנו הולכים להתחתן פשוט נעצר, פשוט נגדע באמצע. נעצר, לא נגדע. כן, נעצר. ואף שברקת ועמית היו אמורים להיות כבר נשואים, הם החליטו אחרי התלבטות גדולה ובהתייעצות עם רב, לדלג על עונת החתונות שנפתחת ולדחות לאוקטובר. אנחנו מבחינתנו רוצים לקיים את האירוע כמו שהוא היה אמור להתקיים במרץ, כמו שדמיינו וכמו שרצינו, מקווים מאוד שזה יתקיים באוקטובר. גם אצל שי וליאת, שירה ויוסף, תאריך החתונה בלג בעומר נקבע הרבה זמן מראש. להם, בכל תקופת הסגר, למרות האכזבה, היה זמן להשלים עם המצב שנכפה עליהם. אז לאט לאט הסימון ירד ופחות מתבאסים, ומנסים לעשות מהלימון לימונדה. שירה מקווה שבזמן ההגעה לחופה לא יצטרכו את האמבולנס, וגם אם זה יקרה, לה וליוסף לא תהיה בעיה עם זה. אנחנו גם חזרנו מארוחות שישי וכמה פעמים עצרנו בתאונות דרכים או בבן אדם שאפילפסי ברחוב או התעלפות. אנחנו מכורים לאנדרנלין. בוא תגיד שאני אוריד את השמלת קלה בשביל לטפל באנשים, אין לי בעיה. אתן לה שושנים, צור דובדבנים ושירים מנגינה, הזמנה.